שלום לכולם, אנחנו בשאלה מספר 2, שאלה בגיאומטריה אנליטית. אז במשולש ישר זווית ABC, הקודקוד A נמצא על ציר ה-X, אז אנחנו רואים שהקודקוד A נמצא פה, על ציר ה-X. אני מזכיר שעל ציר ה-X Y שווה ל-0, ועל ציר ה-Y תמיד X שווה ל-0. נתון לנו שהנקודה A היא מינוס 2.0, ונתונה לנו נקודה E 4.9, ובסעיף א' מבקשים מאיתנו למצוא את שיעור הנקודה B, ואני מזכיר לכם שבשביל לענות על סעיף א' אנחנו נשתמש באמצע קטע. ואני אראה לכם פה שיטה נחמדה. נצייר ציר, נתחיל מציר ה-X, ונסמן את ה-X'ים שיש לנו. מה ה-X של A? ה-X של A הוא מינוס 2, A נמצא פה. ה-X של B הוא לא ידוע, אותו אנחנו רוצים למצוא, ואת ה-X של E אנחנו כן יודעים, והוא 4. מה אנחנו יכולים לראות? אנחנו יכולים לראות שממינוס 2 ועד 4 בעצם עלינו 6 יחידות, אז נוסיף עוד 6 יחידות ל-E, ובעצם X של B יהיה 10. פלוס 6, קיבלנו 10. אז X של B הוא 10. אותו דבר נעשה ציר כזה גם ל-Y. שוב פעם נסמן את A, נסמן את E ונסמן את B. אני מזכיר ש-E נמצאת בדיוק באמצע, ולכן AE שווה ל-EB, וזו הסיבה שאנחנו יכולים בכלל להשתמש בכלל הזה. Y של A הוא 0, Y של E 9. עלינו פה ב-9 יחידות, ולכן אנחנו נעלה שנייה אחת. עלינו ב-9 יחידות, ולכן נעלה בעוד 9 יחידות כדי להגיע ל-B, ולכן Y של B יהיה 18. וכך מצאנו את הנקודה B, 10.18. נעבור לסעיף ב'. בסעיף ב' מבקשים מאיתנו למצוא את השיפוע של AB. אני אסמן את הישר AB, הוא נמצא פה. בעצם מבקשים ממני למצוא את השיפוע שלו. אני אזכיר לכם, נוסחת שיפוע היא הנוסחה הבאה. M שווה Y2 מינוס Y1 לחלק ל-X2 מינוס X1. עכשיו, כדי למצוא שיפוע, אנחנו יכולים בעצם אנחנו נדרשים לקחת שתי נקודות, לבחור שתי נקודות. אני אבחר בנקודה A ובנקודה E, אוקיי? למה אני לא בוחר את B? כי אם עשיתי טעות בסעיף א', איזושהי טעות, אז לפחות שהיא לא תיגרר לי לסעיף הבא, אז אני מעדיף לבחור את שתי הנקודות האלה. אז הנקודה הראשונה שלנו היא A, מינוס 2.0, X מינוס 2, Y 0, והנקודה השנייה שלנו היא B. סליחה, אמרנו שלא ניקח את B. את E אנחנו רוצים לקחת, ניקח את E, ו-E תהיה 4.9, X4, Y9, ועכשיו נסמן אותם. את ה-Y הזה, את ה-Y של E אני אסמן כ-Y2, ואז אני אסמן את X2, ו-Y1 ו-X1, ונכניס לתוך הנוסחה. מה שאנחנו נקבל זה 9 מינוס מינוס. מה שאנחנו נקבל זה 9 פחות 0 לחלק ל-4 מינוס מינוס 2. 9 פחות 0 זה 9, 4 מינוס מינוס 2 זה בעצם 4 פלוס 2. קיבלנו בעצם 9 חלקי 6, שזה 1.5. מצאנו, ענינו על סעיף ב'1, מצאנו את השיפוע. השיפוע של AB, M של AB, שווה ל-1.5. ב' 2. בסעיף ב' 2 מבקשים מאיתנו למצוא את משוואת הצלע AC. אז הצלע AC נמצאת פה. אני אסמן אותה בצבע אחר, כדי שיהיה לנו נוח. ב' 2, זאת הצלע AC. ומה שאנחנו יודעים על הצלע AC זה שהיא מאונכת לצלע AB, כלומר השיפוע של AC הופכי נגדי. כך שאם השיפוע של AB הוא 1.5 או 9 לחלק ל-6, השיפוע של AC יהיה 6 לחלק ל-9. זה השיפוע ההופכי, אבל אנחנו חייבים לעשות אותו גם נגדי. זאת אומרת, אם הוא היה חיובי, עכשיו הוא יהיה שלילי. זאת אומרת, השיפוע של הישר AC הוא מינוס 6 חלקי 9. ניקח את השיפוע שלנו, וניקח נקודה. אנחנו צריכים נקודה על הישר AC, והנקודה היחידה שיש לנו זאת הנקודה A. אז ניקח את הנקודה A, מינוס 2.0, ונציב אותם בתוך הנוסחה y שווה mx פלוס b.
כמובן x מינוס 2, y 0, ומה שנקבל זה 0 שווה מינוס 6 חלקי 9 כפול מינוס 2 ועוד b. מה שנקבל זה 0 שווה 12 חלקי 9 ועוד b, מכאן ש-b שווה מינוס 12 חלקי 9, b שווה מינוס 1 ושליש. b שווה למינוס 1 ושליש, אתם יכולים גם לכתוב את זה כמינוס 4 חלקי 3, זה אותו הדבר. נעבור לסעיף ג'. אז בסעיף ג' מבקשים מאיתנו, נעבור לסעיף ג', בסעיף ג' מבקשים מאיתנו למצוא את שיעורי הקודקוד C, אני אסמן את הקודקוד C פה, כאן הוא נמצא. מה יש לנו כדי למצוא את הקודקוד C? כתוב לי שהצלע BC מקבילה לציר ה-X. אם הצלע BC מקבילה לציר ה-X, זאת אומרת שלאורך כל הצלע, y נשאר 18, שימו לב, x כל הזמן משתנה, x פה הוא 10, x פה הוא 0, זאת אומרת x כל הזמן משתנה, אבל y נשאר קבוע, y נשאר 18 לאורך כל הקו, ולכן הנקודה C, את x שלה אני עדיין לא יודע, אבל y שלה הוא בהכרח תמיד יהיה 18, אוקיי? מאחר והישר CB מקביל לציר ה-X, אוקיי? אז סימנו את זה. בנוסף אני יודע שהנקודה C נמצאת על הישר y שווה, אגב, לא רשמנו אותו פה, אבל אנחנו נכתוב, כי יש לנו פה m ו-b, הישר שלנו בסעיף 2 יהיה y שווה מינוס 6 חלקי 9 x מינוס 4 חלקי 3, אז זה הישר שלנו, הישר הזה, אז אני אכתוב כאן מינוס 6 חלקי 9 x מינוס 4 חלקי 3, ובעצם כדי למצוא את הנקודה C אנחנו נציב 18 ב-y, ונמצא את ה-x של הנקודה C, מה שנקבל, שוב אני מזכיר, אנחנו עושים כרגע את סעיף ג', אז יהיה לנו 18 שווה מינוס 6 חלקי 9 x מינוס 4 חלקי 3. עכשיו נכפול ב-9 כדי לבטל את המכנים, אז יהיה לנו 18 כפול 9, 162, שווה למינוס 6x מינוס 4 כפול 3, ברגע שאני כופל ב-9, אז כאן אני אכפול ב-9, כאן אני אכפול ב-1, ופה אני אכפול ב-3, מינוס 12. נעביר אגפים, נקבל 162 פלוס 12, אז נקבל 174 שווה למינוס 6x, נחלק במינוס 6, ונקבל ש-x שווה למינוס 29. אז מצאנו את הקודקוד C, מינוס 29.18. נעבור לסעיף ד'. בסעיף ד' מבקשים ממני להראות שהמשולש ADB הוא משולש שווה שוקיים, אז בעצם כדי למצוא ש-ADB הוא שווה שוקיים, הנה המשולש הזה, אני אסמן לנו אותו. בעצם אני רוצה למצוא ש-AD שווה ל-BD. איך אני עושה את זה? כדי למצוא דבר כזה אני צריך להשתמש בנוסחת distance. עכשיו נתון לי ש-D שווה 10.5, אז אני אסמן אותה. 10.5. ומה שאני אעשה עכשיו זה אני אעשה distance פעם אחת ל-AD, ופעם שנייה אני אעשה distance ל-BD. עכשיו אני אכתוב לנו כאן את הנוסחת distance, אז D שווה לשורש של y2 מינוס y1 בריבוע ועוד x2 מינוס x1 בריבוע. בעצם מה שאני עושה זה אני אכניס את הכל לתוך הנוסחה, ומה שנקבל זה ככה. אז נעשה דיסטנס קודם כל ל-AD, אני מזכיר לכם לסמן, תמיד טוב לסמן, x1, y1, x2, y2, ומה שנקבל זה 5 מינוס 0 בריבוע, ועוד 10 מינוס 2 בריבוע, ונכניס את הכל למחשבון ונקבל שהאורך של AD הוא 13. נעבור ל-BD, שוב פעם נסמן x1, y1, x2, y2 כבר מסומן לנו, אז שוב פעם נוציא שורש של 5 פחות 18 בריבוע ועוד 10 מינוס 10 בריבוע,
וגם פה התוצאה שלנו תהיה 13. נכניס למחשבון. אז ברגע שהמרחק AD שווה ל-13, והמרחק BD שווה ל-13, אני יכול להגיד בהכרח שהמשולש ADB שווה שוקיים. נעבור לסעיף ה'. בסעיף ה' מבקשים ממני למצוא את היקף המרובע ADBC. אני אעשה את זה בצבע אפור, שיהיה לנו נוח. אז קודם כל ADBC, נתחיל מ-AD, יש לנו. נעבור ל-DB. יש לנו, זאת אומרת 13 ועוד 13, אני מחשב היקף. אז יש לי 13 ועוד 13 ועוד. אני רוצה למצוא את BC, בואו נסתכל, מ-B עד ל-C. כלומר, מ-X מינוס 29 ועד X10, יש לנו בעצם 39 יחידות, כלומר הקטע הזה הוא 10, והקטע הזה עוד 29, זאת אומרת סך הכל עוד 39. ועוד, עכשיו אני רוצה למצוא את הצלע AC. שימו לב שאת הצלע AC אין לי, אבל יש לי את הנקודה A ויש לי את הנקודה C. מה שאני אעשה, אני אשתמש בנקודה A ובנקודה C, ואני אשתמש כמובן בנוסחת דיסטנס שלנו. בשביל שיהיה לי מקום לכתוב, אני אכתוב בתוך הנוסחה פה. אז נכתוב, נשתמש בנוסחת דיסטנס, ונציב את הנקודות שיש לנו כ-x1, y1 ו-x2 כ-y2. אז בעצם מה שיהיה לנו זה 18 מינוס 0 בריבוע, ועוד מינוס 29, מינוס 2, סגור סוגריים, עוד סגור סוגריים בריבוע. נכניס את זה למחשבון כמו שזה, ונקבל שהתשובה היא 9 כפול שורש 13. עכשיו, אין מה להסתבך עם זה, פשוט מוסיפים את זה למה שכבר יש לנו. כאן יש לנו 13 ועוד 13 ועוד 39, זה ביחד 65. ועוד 9 כפול שורש 13. פשוט תחברו את זה ביחד. אתם יכולים ללחוץ על SD במחשבון, ואתם תקבלו 97.44.